אוהב אותה והיא אותו. זה נחמד, זה נחמד, זה נחמד. אבל האמת היא שהוא פוחד והיא גם כן להיות לבד. אז מה שווה כל סיפור אהבה הזה אם אין בו פרחים וגינות דביקים שמנגנים? אז מה שווה כל סיפור אהבה הזה אם אין בו פרחים וגינות דביקים שמנגנים? זה לא אומר זה לא עובד, זה לא פשוט. היא אותה, מה זה משנה? אוהבו וזהו.